היי, השיעור נעשה ניסוי קטן. נזרוק כדור ונראה כיצד פונקציית הגובה שלו מתנהגת כתלות בזמן. נעשה כמה ניסויים, לאחר מכן נבחן את התיאוריה הפיזיקלית ונראה איך כל זה קשור לפונקציות רציפות. אז בואו נתחיל. בואו נפיל את הכדור מגבהים שונים ונראה לאיזה גובה הוא יחזור. אחרי הניסויים הראשונים צפיתי בסרטון בשביל לראות בדיוק מה היה הגובה של הכדור בכל רגע נתון. נסכם את זה בטבלה הבאה. לאחר שהפלנו את הכדור מגובה של 75 סנטימטרים, הוא קפץ חזרה והגיע לגובה של 45 סנטימטרים. 45 הם 60%. כאשר הפלנו את הכדור מגובה של 60 סנטימטרים, הוא קפץ חזרה לגובה של 36 סנטימטרים. 36 סנטימטרים הם שוב 60% מתוך 60 סנטימטרים. לאחר מכן הפלנו את הכדור מגבהים של 45, 30 ו-23 סנטימטרים. בהתאם הכדור קפץ חזרה לגבהים של 28, 19 ו-14. מה משותף לכולם? תמיד הכדור קפץ חזרה לגובה שהוא בערך 60% מהגובה המקורי בו עזבנו אותו. כבר עכשיו אני מרוצה לחלוטין מהתוצאות ויכול לסיים את הסרטון, אבל חכו, זה הולך ונעשה מגניב יותר. כעת בואו נדבר קצת פיזיקה. אם אנחנו מתייחסים רק לכוח המשיכה ומזניחים דברים אחרים, התאוצה של חפץ בנפילה חופשית היא מינוס G קבועה הכבידה של כדור הארץ. מינוס G זה בערך מינוס 9.82 מטר לשנייה בריבוע. אבל מהי תאוצה? תאוצה היא הנגזרת של המהירות. כלומר, אם הנגזרת של המהירות היא הקבוע מינוס G, המהירות כפונקציה של הזמן T היא מינוס GT ועוד הקבוע C1. מהי פונקציית הגובה של הכדור? הרי המהירות היא הנגזרת של המיקום, היא קצב השינוי של הגובה של הכדור. כלומר, פונקציית הגובה של הכדור בכל נקודה בזמן היא הקדומה של הפונקציה הזו, היא מינוס GT בריבוע חלקי 2 ועוד C1T ועוד C2. כיצד נמצא את הקבועים? יש לנו תנאי התחלה. אנחנו התחלנו בלעזוב את הכדור מגובה שנסמן אותו כרגע D, והמהירות שלו הייתה 0, פשוט עזבנו אותו ממצב נייח. אם נציב את נקודת הזמן 0 בפונקציית המהירות, נקבל את C1 ונקבל ש-C1 שווה 0. לאחר מכן נציב את 0 בפונקציית הגובה ונקבל את C2, נקבל ש-C2 הוא D. כלומר, לאחר שעזבנו את הכדור בגובה D במהירות 0, פונקציית הגובה שלו ככל שמתקדם הזמן היא מינוס G חלקי 2 T בריבוע ועוד D. שאלה הראשונה שאנחנו רוצים לשאול זה כמה זמן לקח לכדור להגיע לקרקע. כלומר, אנחנו רוצים לשאול עבור איזה T גובה הכדור יהיה 0 גובה פני הקרקע. נעביר אגף, נבודד את T בריבוע ונוציא שורש, ונקבל שנקודת הזמן בה הכדור פגש את הקרקע היא שורש של שני D חלקי G. עכשיו בואו נסרטט על גרף את פונקציית הגובה של הכדור מהרגע שעזבנו אותו מגובה מסוים ועד שהוא הגיע לרצפה. נשים לב שמדובר בפרבולה בוכה. אז בנקודת הזמן 0 עזבנו את הכדור מגובה D ונתנו לו ליפול עד שבנקודת הזמן שורש שני D חלקי G הוא הגיע לקרקע, והפונקציה כפי שראינו היא פרבולה בוכה. מה קורה לכדור כשהוא פוגע בקרקע? הוא מקבל מהירות התחלתית לכיוון מעלה, כוח המשיכה עדיין מנסה להוריד אותו למטה, ואפשר לחשב ולהוכיח שבאופן דומה נקבל שוב פרבולה בוכה. ומה יהיה הגובה של הפרבולה החדשה? הרי את זה מדדנו בניסויים. הוא יהיה כ-60% מהגובה המקורי. כעת, מהו משך הזמן בין הנקודה הזו לנקודה הזו? הכדור עלה עד לגובה 60% מ-D, 0.6D, ואז ירד. את זמן הירידה כבר חישבנו. זה שורש של פעמיים הגובה, 0.6D, חלקי G. זמן הירידה שווה לזמן העלייה, ולכן הזמן מפה עד לפה הוא סך הכל פעמיים שורש של 2 כפול 0.6D חלקי G. כמה פעמים הכדור ימשיך לעלות ולרדת? בעולם מושלם אין סוף.
כל פעם הוא עולה עד גובה מסוים, ובפעם הבאה הוא עולה עד 60% מהגובה הקודם. לכאורה בעולם מושלם זה נדמה שהכדור ימשיך לקפץ לו לנצח, לעולם לא יעצור. אבל זה לא נכון. כלומר, אני טוען שאפילו שהכדור יבצע בעולם מושלם אין סוף קפיצות, כל אין סוף הפרבולות האלה יסתיימו באיזושהי נקודה בזמן שהיא סכום כל הזמנים של הקפיצות. בנקודה הזו הכדור יעצור ויישאר על פני הקרקע נייח. לפני שנבצע את החישובים הללו ונשלים את הניסוי, איך זה מתקשר לפונקציות רציפות? שימו לב, הגובה של הפונקציה, אפילו שהיא עולה ויורדת, שואף להיות 0 משמאל. מימין כמובן שהוא קבוע 0. ומה הגובה של הכדור בדיוק ברגע העצירה? 0. כלומר, זו נקודת רציפות של הפונקציה. וזה נשמע קצת מצחיק. מדוע? הרי הרעיון של רציפות היה משיכת קולמוס. האם אכן ניתן לצייר את הפונקציה הזו מבלי להרים את הגיר מהלוח? אני טוען שהניסוי שלנו מוכיח שכן. תדמיינו שהייתי מחבר גיר לכדור בזמן שהוא קופץ, והייתי מזיז את הלוח. מה היינו מקבלים? היינו מקבלים בעולם מושלם בדיוק את הגרף הזה. מבלי להרים את הגיר מהלוח, הכדור היה עולה ויורד אינסוף פעמים, נעצר ומצייר לנו בדיוק את הגרף הרציף הזה. אז בואו נחשב מהו הזמן שייקח לכדור מהרגע שהפלנו אותו ועד לעצירה מלאה. אז הזמן של הנפילה הראשונה הוא שורש 2D חלקי G. לאחר מכן הכדור עולה לגובה 60% מ-D ויורד חזרה. כמה זמן זה לקח לו? פעמיים שורש של 2 כפול 0.6D חלקי G. מהו הגובה הבא? זה 60% מה-60%. זה 0.6 בריבוע, וכן הלאה. נסכום את זה עד אינסוף, נראה שהחלק מפה והלאה הוא סכום סדרה הנדסית אינסופית. אם נוציא מכל הביטויים הללו כגורם משותף את 2 כפול שורש 2 כפול 0.6D חלקי G, מה נקבל? במקום הביטוי הראשון נקבל 1. מהביטוי השני, מה נשאר אחרי שאנחנו מוציאים את כל הקבוע הזה? סך הכל ה-0.6 הזה. אבל לא לשכוח, הוא מתחת לשורש. אז נשאר לנו סך הכל שורש של 0.6. ומה יישאר לנו בביטוי הבא? שורש של 0.6 בריבוע, ואז שורש של 0.6 בשלישית, וכן הלאה. יש פה סדרה הנדסית, נציב בנוסחה לסכום סדרה הנדסית אינסופית. סך הכל הסכום של כל הזמנים של כל העליות והירידות יצא הביטוי הנחמד הזה, ונזכור שג'י הוא בערך 9.82 מטר לשנייה בריבוע. וכעת בואו נבחר גובה התחלתי כלשהו. נבחר את D להיות 75 סנטימטרים או 0.75 מטר. אז כאשר נציב את D ואת G בביטוי הזה, נקבל 3.077 שניות. כלומר, לפי התיאוריה שלנו, אם נעזוב את הכדור מגובה 75 סנטימטרים וניתן לו להמשיך לקפוץ לאחר 3.077 שניות, הוא יגיע לעצירה מלאה. בואו נחזור לזירת הניסויים. 3.08 שניות. לסיכום, אפשר ליפול ולהתרומם אינסוף פעמים ועדיין להגיע ליעד.